אתם מאמינים לעיתון יותר מדי. ואני מזהיר אתכם, אתם מאמינים יותר מדי לשטויות. הרב ההוא עשה ככה, זה לשון הרע ברכילות על גדולי ישראל, אל תאמין. רבותיי, תתרחקו מהם ומהמוניהם, אין מילה אחת. פיהם דיבר שווי, בינם ימין שקר, הם משקרים. הם שונאים תורה. הם רוצים לפתוח עסקים בתשעה באב. הם יעשו הכל נגד התורה. הם עושים, איך סיפר לי? הבן שלי שמשמור אותו סיפר לי, הוא אומר לי, אנשים מבקשים חופשות, רוצים ללכת להתפלל מנחה בעבודה? לא. זה לא. זה לא, חול המועד לא. היה הפגנה של כל האלה שברחו מהארונות. כל המדרובים האלה שהשם ברא אותם מיקס והוא רוצה להיות וואי. כל אחד רוצה להפוך את מזלו, רוצה להיות אישה, זה רוצה להיות כלבה, הכלבה רוצה להיות אישה, אני יודע, מצד האומללים. אנשים עזויים, מטורפים, מפגרים, חולי נפש, ואנשים הולכים לעודד אותם. רבותיי, הם קיבלו אישור לא לבוא לעבודה ויקבלו מחיר מלא. רק תלכו ללכת להפגנה הזאת, למצעד הזה. זה בסדר. אתם מבינים? אבל אם תגיד להם חול המועד, מה אתם דתיים? אתם עם השטויות? אבל ללכת לכל המדרובים האלה, גבר עם גבר. מישהו סיפר לי, אומר לי, הרב, הייתי בתל אביב. ביום של הזה, עברתי שמה, אני רואה שתי בחורים צעירים, בגיל 17, 18, שבים ליד אחד ליד השני. שאלתי אחד משהו, איזה רחוב משהו, אז אומר לי, מתחיל לדבר איתי, אז שאלתי אותו עוד שאלה, אז אחד אומר לי, סלח לי, אתה יודע שאתה מפריע לי, אני עכשיו עם הבן זוג שלי, אתה יכול ללכת בבקשה? עליך נעל אבו אבוק, מאיפה יצאת? איזה היה מגעיל, יא, בא עליך, אני מקיע עליך את מה שאכלתי לפני שנה. לזה קוראים אנשים נאורים, אתם מבין? נאורים, נאורים, נוערים צריך לקרוא להם, כמו חמור נוער, זה החמור של בלעם זה. וזה החברה היום מרימה אותם על הכתפיים. מה שפעם החברה הייתה מקיאה ומוקיאה, היום אנשים כמו מפגרים, בגלל כמה מטומטמים צפונים כאלה, וואו, כאלה, הולכים למות כאלה, כולם הולכים אחריהם וזה נהיה, וואו, לא, אני רוצה להיות כמו כולם, כדי המלך החדשים, אבל המלך הערום, ימוקרבת, המלך הערום, האנשים האלה חולים, האנשים האלה צריכים אשפוז, האנשים האלה הם בושה, הם בושה של החברה, בושה.